על צניעות ואנושיות. בילדותי לא פעם שמעתי את אמי מבקשת מלח מהשכנים. שאלתי אותה, מדוע את מבקשת מלח מהשכנים? הרי לא חסר לנו מלח. אמי התבוננה בעיניי, חייכה וענתה לי, לשכנים שלנו אין הרבה כסף, ולפעמים הם מבקשים מאיתנו דבר מה. מדי פעם אני מבקשת מהם משהו קטן וזול, כדי שהם ירגישו שגם אנחנו צריכים אותם. כך, בפעם הבאה, שיחסר להם משהו, הם יחושו בנוח לבקש. על צניעות ואנושיות.